צריך לעזוב. כוחו הגדול של הקיבוץ היה שאפשר לעזוב אותו בכל יום. ושאולי יהיה לך לא נעים קצת עם החברים, אבל לא קרה לך שום דבר. ולכן... הוא לא קיים שום דבר. אוקיי, בסדר. למרות שמעזיבה היו גם נושא שוב נושא בעייתי ושוב נושא שאני לא ראיתי שהאומור הקיבוצי מתייחס אליו, מה קורה לעוזבים. האומור לא עשה כמעט בשוליים של הקיבוץ. אני אומר את זה היום בצורה ביקורתית, אבל אני גם מבין מאיפה זה בא. כלומר, המתח הזה והצורך הזה לשמור על הלכידות הפנימית לא אפשר בעצם להומור לעומתי, להומור שיש בו יסוד, נקרא לזה באופן יותר חיצוני, היה הרבה הומור, אבל לא את הסאטירה. כי הסאטירה היא כבר מערערת על היסודות, היא כבר באה ואומרת, יש לה ביקורת כבר על היסודות. זאת אומרת, היא באה, והיו פה ושם בדיחות, קריקטורות וגם מיליטונים על האסטן שבא בסוף השבוע העירה, אבל זה היה עם המון חיפה. אני אתן את זה, המחשה לא מתחום ההומור, הספרות של נתן שחם, שהוא באמת סופר מצוין, והוא כתב את ספר שיקול בתיקים. והוא עסק בו בבעיות של החברה הקיבוצית, בדמויו של הספר הזה שיקום בתיקים, יש לו גם רומנים על הקיבוץ, מאוד מפויס, מאוד מקבל. הוותיק שעבד, העסקן ש 20-30 שנה עבד בחוץ, חוזר בגיל 50-50 פלוס לעבוד בקיבוץ. הוא לא במשבר בעצם. מאוד מאוד עדין, הוא מתחיל חיים חדשים, למרות שאתה יודע שאני מכיר את האנשים האלה, מה זה משבר, אנשים לא התששו מזה שפתאום היו צריכים לחזור לעבוד בפרקה. אבל לא, הוא מקבל אותו. סם אחיזר, שהוא סופר כל כך ביקורתי, כתב, אפרים חוזר לאספסת. כלומר, הוא חוזר, הוא מקבל, הוא נלחם, יש לו איזו מלחמה פנימית, אבל הוא מקבל. אני לא ראיתי הומור קיבוצי. הדבר היחידי, עכשיו, אני ב-1980, כל כך נושא ההומור, אני קצת מזכיר את עצמי, כי תכף אני אכנס יותר לפרטים לעבודה של שמולי, אבל זה מאוד קשור. ב-1980, למשל, כדוגמה להומור קיבוצי, אני כשהגעתי לקיבוץ ב-1964, גיליתי שבקיבוץ מאוד מאוד קטן, כשהגענו היו 55 חברים, אחר כך הוא גדל קצת, מסתובבים סיפורים שיכולים לפרנס עיר, לפחות עיירה ב... יודע מה, קטנה. וזה חלק מהנכסים של המקום, כי הוא כל כך מרוכז, שהוא מייצר סיפורים, כמו שאומרים היקים, אנקדוטות קטנות. ובעשר שנים אחרי זה, בחג 25 של הקיבוץ, הוצאתי ספר שנקרא אגדות המקום, שהוא היה סיפורים קטנים כאלה. עכשיו, כשאני מסתכל עליו היום, אני חושב שעשיתי מפעל גדול, אבל הוא ממש לא מצחיק אותי. כלומר, גם הצחוק של שלנו סביב הסיפורים שהתרחשו שם, היה כבר מאוד מאוד פנימי. זאת אומרת, משהו... עכשיו, ב-1980, למי שמכיר, יצא אנתולוגיה של ההומור הקיבוצי, ירוק בעיניים, שאני הרכבתי ואמרתי, ספר עם, אני חושב שיש שם מאות רבות, אם לא יותר, של פריטים הומוריסטיים, יש שם הרבה קריקטורות. וכשאני מסתכל עליו, היום, 30 שנה אחרי, התופעה חוזרת. הומור שמאוד מאוד טוב לב, הומור של אהבה, הומור של אנשים שמאוד מאוד מרגישים שיחור. הסיפור היחיד, הפיליטון היחידי שאני זוכר שקצת שבר את זה, היה איזשהו חבר קיבוץ, שהיום הוא עובד בארץ כעיתונאי, לא משנה, פיליטון יוצא מן הכלל,
איך כל שנה הוא מבקש לצאת ללימודים, וכל פעם דופים אותו מסיבה אחרת, הוא מגיע לגיל 40, אז אומרים לו, אתה כבר זקן מדי, אין לך מה ללכת ללמוד. וזה היה כל כך אופייני בעצם לגבול של הקזת דף שעשו לאנשים שרצו ללכת ללמוד, ההומור לא עסק בזה. הוא לא נגע בדברים האלה. הוא לא נגע בחברה שיש לה אחות בארגנטינה, והיא לא ראתה אותה כבר 20 שנה, ואחות מזמינה אותה לבוא את החשבונה והשיחה לא מאשרת את זה. לא נגע. הוא גם לא נגע קצת יותר, כי עם זה וזה אפשר היה לסבול, בחוק פרקינסון הקיבוצי, שפרקינסון כתב פרק מיוחד לקיבוץ, לא, למרות שהוא לא הכיר את הקיבוץ כמובן, לא זוכר בדיוק ניסח את זה, אבל יש יחס הפוך בין היקף ההשקעה או המצב, הגודל הכספי של הנושא בדיון לבין הזמן שמגישים לדיון. זאת אומרת, ככל שהסיפור יותר גדול מבחינה כספית, ככה דנים עליו פחות, כי אף אחד לא מבין בזה, זה עניין של המומחים, וככל שזה יותר ככה דברים קטנטנים, כל אחד כבר יש לו מה לומר, אז יכולים, וזה בדיוק מה שקרה בשיחות הקיבוץ, ועל זה אגב עשו עוד ממש מחקרים. זאת אומרת, שדנים על גבינה צהובה במחסן, במחסן החצר, או על נסיעה של מישהו לחול, או על יציאה לקורס, יצקו עם שטויות, תאמינו לי, שיחות, דיונים עד לב השמיים, עד שעה מאוחרת. מגיעים להשקעה של לבנות למכונה, למפעל, אני יודע שהשיחה צריכה לאשר, 20 מיליון שקל, אף אחד לא מבין בזה שום דבר, עובר בשלוש דקות. וזה ממש היה חוזר על עצמו, על זה גם כמעט לא ראיתי הומור. המקבילה של שמוליק בתחום הקריקטורה היה הוא דן גלבר, חבר קיבוץ אלונים, שהוא היה איש לקיבוץ המאוחד, אחר כך הוא עזב לקיבוץ באיזשהו שלב, והוא פרסם קריקטורות יוצאות מן הכלל וביטאון בביטאונים שלהם, של התנועה הקיבוצית, ואחר כך יצא ספר שלו, שהוא ספר חובה, אז היה, למי שרוצה להביא את הקיבוץ שנקרא פנימי בהחלט. ואותו דבר, כלומר, למשל אני זוכר עכשיו קריקטורה, בנו מטבח חדש לקיבוץ, מטבח ענקי משוכלל עם סירים, עם מכונות, עם תנורים, ועומדת בבא איזה אורח לבדוק את זה, לראות, והאחראית על המטבח אומרת לו, רק לבעיית הביצים הרכות עוד לא מצאנו פתרון. עכשיו, זה נורא נחמד, אבל שוב, זה הגבול. אם נדבר על חינוך, ילדים יושבים הולכים לישון, וכאן יש הבדלים בין התנועות. בקיבוץ הארצי קראו לילדים, ההורים הביאו את הילדים והלכו בערב. בקיבוץ המאוחד, ההורים הביאו והשכיבו את הילדים לישון עם סיפור. כל הורה והילד שלו. הוא היה איש הקיבוץ המאוחד, אז הסיפור שלו, אז הקריקטורה הייתה איך בחדר אחד יש ארבעה הורים, ארבעה ילדים, כל אחד מספר סיפור אחר, והסיפורים מתערבבים אחד לשני, כיפה אדומה עם גוליבר, ופתאום הילד לא יודע באיזה סיפור מספרים לו. אז זה שוב, היה נחמד, והקריקטורות היו נהדרות, רק צריך לשים אותן בקונטקסט של קריקטורות במבט אוהב, קריקטורות משרתות, כמו שקראתי לזה פה. שמוליק עצמו היה, אני לא מומחה לאומנות הציור והרישום, כך שאני יכול רק לדבר על תחושה. היה משהו בקו של שמוליק, אגב, גם בקו של דן גלבר, שבדיוק התאים למה שהקיבוץ, איך שהקיבוץ תפס את עצמו. כלומר, קודם כל קו
פשוט, קו לא מאיים. האנשים, עכשיו האנשים, הדמויות של האנשים, היו דמויות עם הרבה פיזיות, לא אנשים מרחפים, לא אנשים ש... ככה לא אנשי אקדמיה או דמויות באיזשהו אשרם. ובקרקטורות, זה נכון שלפעמים אתה רואה אנשים כועסים, לפעמים אתה רואה אנשים מבוהלים, אבל בבסיס יש הרבה שמחה. ואיזה סוג של נאיביות וקבלה, וזה שוב, זה חלק מאותה תפיסה. אחד הדברים המעניינים הוא שאני באתי לקיבוץ צעיר, צברי, ברובו ישראלי, אנחנו היינו תנועה ישראלית, אלה קיבוצים מסוג מסוים, אבל שאומר צריך שקראו להם הקיבוצים הישראלים, שהיה להם אופי מסוים. געתון זה משהו אחר לגמרי, כמובן. זה קיבוצים, הקיבוצים של יוצאי חו"ל. ומצד אחד זה אותם קיבוצים, מצד שני יש הבדלים גדולים מאוד. וכשאני מסתכל היום, עוד יותר מאשר בעבר, על הקריקטורות של שמולי, מצד אחד הם סיפרו לי סיפור על הקיבוץ, אבל זה אף פעם לא היה בדיוק הקיבוץ שלי. זה אף פעם לא היינו, היינו אנחנו. זה היו אנשים מחוץ לארץ. והציורים שאתם רואים, אתם רואים שם הונגרים, אתם רואים שם חולים שהגיעו מארצות אירופה. יש משהו בדרך שגם מעוצבים, גם השיער, ההתנהגות, ההליכה, הם נראים אנשים פחות צעירים ממה שהם. יש משהו מבוגר באנשים בציורים של שמולי, גם מהשנים הראשונות. אני לא יודע בדיוק להסביר את זה, אבל... זה קיבוץ של ניצולי שואה. קיבוץ של ניצולי שואה על אחת כמה וכמה, נכון. ומבחינה זאת, שמוליק, ואגב, היה אותו דבר של דן גלבר, מבחינה זאת שמוליק היה חלק מהם, והוא גם יודע אותם היטב, ויחד עם זה הוא הצליח לפרוס את זה, זאת אומרת, כשראיתי את הקריקטורות שלו, זה דיבר איתי אליי גם על הקיבוץ שלי, למרות שהטיפוסים באמת היו שונים לגמרי. למשל, קריקטוריסט בהחלט מוצלח מנירים, ארנון אבני, גדל בסביבה ישראלית, כבר אתה מרגיש בשוני בין הקריקטוריסטים. והיה קריקטוריסט שאני פרסמתי אותו בשבוע בקיבוץ הארצי, ואני חזיתי לו עתיד גדול, כי הוא שבר את כל המוסכמות, היה לו קריקטורות כועסות, הייתה לו סאטירה, אנשים שם באו ממקומות אחרים לגמרי, הוא היה בלגי, הוא בא מהסתרבות אחרת, קראו לו ז'אק, נדמה לי, או כהן, או איך קוראים לי ז'אק, ככה הוא חתם, מקיבוץ מגן. יעקב כהן. ונדמה לי שהוא לא המשיך הוא יצא ספר, משקפי מגן. אני מאושר לשמוע את זה, אני לא אגב יפה. אבל הוא התחיל בשבוע בקיבוץ ארצי, ובשבילי לפרסם אותו היה, פתאום הרגשתי, מתחילה להיות פה סאטירה, מתחיל להיות פה משהו יותר נושך, יותר פחות מאוהב, האנשים נראים לא טוב. בקריקטורות אנשים צריכים להיראות רע. יש אפילו הגדרה כזאת שם, של כזה, למצוא באנשים את הכיעור ודרכו להגיע לאיזושהי אמירה, היה קשה מאוד גם לדן גלברט וגם לשמולי לצייר את האנשים בכיעורם ממש. למרות שהם לא היו דוגמנים, כמובן. הקו שלו, איפה הקו שלו הרגשתי שהוא עושה את הדבר הנכון, ולא רק אני, אלא כולנו, בהגדה של פסח. מי פה מכיר את ההגדה של השומר הצעיר? אז קודם כל... אני של התקה. של התקה. אז קודם כל קצת רקע, השומר הצעיר, שהיה תנועה, לא הגדיר אותה ריכוזית במובן הטוטליטרי, אבל היה בה רצון אז שכל דבר יהיה בחותם התנועה. בין היתר,
נעצרה אגדה של פסח, האגדה...